היכרות עם הגד באיתור ארבע נקודות חשובות. הנקודה הראשונה, פרק כתף ימין, מקום החיבור של עצמות הבריח, הזרוע והשכם. לנסות לאתר בתחושה את הנקודה הזו, מקום המפגש, בין הזרוע והשכמה הימנית, בחלקו האחורי הקרוב לרצפה. הנקודה השנייה, פרק כתף שמאל, מקום החיבור של עצמות הבריח, הזרוע והשכם, בצד שמאל, מאחור. הנקודה השלישית, פרק ירך שמאל, מקום החיבור של צוואר עצם הירך השמאלית והאגן, באזור הישבן השמאלי. והנקודה הרביעית, פרק ירך ימין, מקום החיבור של צוואר עצם הירך הימנית עם האגן, באזור הישבן הימני. ארבע נקודות, פרקי הכתפיים והירכיים, הן ארבע פינות של המרובע או של המפה של הגב שלנו שבו נטייל בשעה הקרובה. אלה הם אזורי החיבור של הגפיים למרכז הגוף, והם חשובים מאוד. הדרך שבה מפעילים את אזורי החיבור האלה משפיעה ואף קובעת את מצב הגב. בדרך כלל איננו חשים את אזורי החיבור האלה אלא כאשר מופיע כאב, ומתחילים לרוץ מרופא לרופא כדי לקבל חוות דעת, מתבלבלים מחוות הדעת השונות ונשארים לעתים קרובות ללא טיפול יעיל, מאוכזבים וחסרי אמון באפשרות שינוי. דרך מצוינת למנוע כאבים או לטפל בהם היא להתחבר לאזורים נעלמים אלה שבגופנו באמצעות פיתוח מודעות גופנית ותבונה תנועתית. וכעת ננסה לחוש את הקווים הדמיוניים שמחברים בין הנקודות האלה. קו שמחבר בין הפינה הראשונה, פרק כתף ימין מאחור, והפינה השנייה, פרק כתף שמאל. לנסות ולקבל תחושה של אורך הקו הזה. קו שני שמחבר בין הפינה השנייה, פרק כתף שמאל, והפינה השלישית בפרק ירך שמאל. לנסות ולעמוד בתחושה את אורך הקו הזה. הקו השלישי מחבר בין הפינה השלישית, פרק ירך שמאל, והפינה הרביעית, פרק ירך ימין. לחוש את אורך הקו הזה. האם בתחושה האורך שלו שווה לאורך הצלע העליונה של המרובע? ארוך יותר? קצר יותר? ואחרון חביב, הקו שמחבר את הפינה הרביעית בפרק ירך ימין מאחור, עם הפינה הראשונה, פרק הכתף הימנית מאחור, לחוש את אורך הקו הזה, ולשים לב אם תחושת האורך שלו זהה לזו של הצלע השמאלית של המרובע, ארוכה או קצרה יותר. לבחון את הצורה של המרובע של הגב. האם זה מלבן? האם זה טרפז? אם זה טרפז, האם הבסיס הרחב שלו נמצא למעלה או למטה? לשים לב איך חשים את הצורה ולא מה חושבים או זוכרים מהתבוננות בראי. ולפני שמתחילים בתנועה, מילה על פעילות גופנית. בשיעורי ההתעמלות למדנו להפעיל את הגוף במאמץ. למדנו שאם אין כאב, אין תוצאות. כאן, בחזרה לגב עדן, חשוב לשים בצד את ההתייחסות הזאת ולהתחיל להתייחס לגוף כאל כלי המכיל את המוח שהוא המכשיר המתוחכם ביותר על פני כדור הארץ. כל מאמץ מיותר יגרע מן התועלת התמונה בלימוד שיטתי ונינוח. התהליך הזה יביא אתכם לנינוחות גופנית ולשלווה נפשית אם תעשו רק מה שנוח לכם, ותקשיבו לתבונה של הגוף שתתעורר במהלכו. אולם מאמץ וחיפזון לעשות מיד את התנועות עלול לגרום לקיבוצים ואי נוחות. באופן מיוחד ישגיח מי שסובל מכאבים ושנוהג לפעול במאמץ יתר מבלי להבחין בזה. התהליך נועד לפתח את הקשר ביניכם לבין הגוף שלכם. לכן, ישמעו קודם כל למה שהגוף שלכם מבקש,
ותשגיחו שיהיה לכם נוח. ורק כשנוח לכם, תמשיכו לעקוב אחרי ההנחיות. להקשיב כעת לפינה הראשונה של המרובע, כתף ימין, ולהתכוון לקרב את הפינה הזאת אל הרצפה, כאילו שיש קפיץ מתחת לפינה הזאת, ולוחצים עם הפינה הראשונה את הקפיץ לכיוון הרצפה. נשים לב אם חשים שמתעורר רפלקס של תנועה של הכתף לכיוון הרצפה. ולהתחיל לקרב אל הרצפה את הפינה הראשונה, ולעזוב. לקרב את הפינה הראשונה אל הרצפה, ולעזוב. הרבה פעמים, תוך כדי תשומת לב לקצב של התנועה הזאת, שיהיה לא מהיר מדי, שהתנועה תהיה הדרגתית ולא פתאומית, שהתנועה תהיה בכל פעם יותר נוחה, קלה ופשוטה, ולהמשיך לקרב את הפינה הראשונה אל הרצפה, ולעזוב, ולקרב, ולעזוב, ולשים לב לגודל התנועה שעושים, ואם עושים את התנועה הגדולה ביותר שאפשר, אז לעשות קצת פחות, ובכל פעם קצת פחות, עד שעושים תנועה נוחה, שאפשר לעשות הרבה פעמים בלי להתעייף, ובלי להתכווץ, כדי שאפשר יהיה בהדרגה להבחין במה שיש להבחין. ולנוח, להבחין אם חשים עייפות או אי נוחות, ולחשוב האם במקרה עצרתם את הנשימה בזמן שלחצתם את הכתף אל הרצפה. ולשוב אל התנועה, ובכל פעם שמקרבים את הכתף אל הרצפה, לשים לב שלא לעצור את הנשימה. לנסות מספר פעמים לשאוף בתנועת הכתף, או מספר פעמים לנשוף בתנועת הכתף, ולהבחין מה עושה את התנועה לקלה יותר, ובאופן הזה להמשיך לקרב את הפינה הראשונה אל הרצפה, ולעזור. עוד פעם, ועוד פעם. ללחוץ, ולעזור, ולהתעניין בתנועה של הכתף. לראות אם חשים את מקום החיבור של הזרוע והשכמה. להניח לראש להתגלגל בתנועה קלה ימינה, כאילו שרוצים לראות את הכתף. ופעם אחרונה לקרב את הפינה הראשונה אל הרצפה, ולהישאר כשהכתף קרובה, לחוש את המצב הזה, לשחרר כל מאמץ מיותר בבטן, בפנים, בלסת, בכפות הרגליים. ולאט להניח לזה ולנוח, ליישר את הרגליים. לעשות תנועות סיבוביות של כפות הרגליים בקרסוליים. לנער מעט את הברכיים. לגלגל את הרגליים מעט פנימה והחוצה. לחוש את הגב ואת המגע שלו עם הרצפה, בצד ימין, בצד שמאל, למעלה, למטה, באמצע. ודרך אגב, האם שמתם לב לנעשה בשלושת הפינות האחרות בזמן שקרבתם את הפינה הראשונה אל הרצפה?